תו תרגילי מספר 23, גשר ווינסטון. תרגיל מספר 10. במעגל החשמלי מתואר גשר ווינסטון המשמש למדידת טמפרטורה באמצעות הנגד RT. התנגדות הנגד RT תלויה ביחס ישר לטמפרטורה. כאשר הטמפרטורה 20 מעלות, מד המתח שבמעגל מראה 0 וולט. שואלים מה תהיה מדידת מד המתח כאשר הטמפרטורה תעלה ל-150 מעלות צלסיוס. נתון גם מקדם טמפרטורה של נגד RT 0.008 1 למעלת צלסיוס. נפתור את התרגיל. עבור הטמפרטורה של 20 מעלות צלסיוס, נתון כי הגשר מאוזן. לכן כדי שהגשר יהיה מאוזן צריך להתקיים ש-80 חלקי 40 צריך להיות שווה להתנגדות RT ב-20 מעלות צלסיוס לחלק ל-80. נחלץ את ההתנגדות R ב-20 מעלות צלסיוס ונקבל שהוא שווה 80 כפול 80 לחלק ל-40. זה ייתן לנו התנגדות RT ב-20 מעלות צלסיוס 160 אום. כאשר הטמפרטורה השתנתה ל-150 מעלות צלסיוס, התנגדות RT תהיה שווה להתנגדות RT ב-20 מעלות צלסיוס כפול 1 ועוד אלפא דלתא T. ההתנגדות ב-20 מעלות הייתה 160 אום, כפול 1 ועוד אלפא נתנו לנו 0.08, כפול הפרש הטמפרטורות, כלומר 150 פחות 20. זה ייתן לנו שההתנגדות ב-150 מעלות צלסיוס תהיה שווה ל-326.4 אום. התנגדות הכללית של המעגל RT תהיה שווה ל-10 אום בטור ל-80 ועוד 40 שנמצא במקביל ל-326.4 ועוד 80 אום. 80 ועוד 40 נותן 120 ו-326.4 ועוד 80 ייתן לנו 406.4. לכן ה-R-Total יהיה שווה ל-10 ועוד 120 במקביל ל-406.4 וזה ייתן לנו 102.644 אום. הזרם I-Total שיוצא ממקור המתח יהיה שווה לפי חוק אום לגודל מקור המתח חלקי R-Total. מתח המקור 60 וולט וה-R-Total שחישבנו 102.644 אום. נקבל זרם של 0.585 אמפר. הזרם I1 המסומן בסרטוט יהיה שווה לפי כלל מחלק זרם לזרם שנכנס לצומת, כלומר 0.585 אמפר, כפול ההתנגדות הנגדית, במקרה זה, זה המסלול של ה-RT ועוד 80 אום, יחד זה 406.4 אום. לחלק לסכום הנגדים, כלומר ענף של 406.4 אום, ועוד הענף של הזרם 80 ועוד 40 שזה 120 אום. נקבל שזרם זה שווה ל-0.452 אמפר. הזרם I2 יהיה שווה לפי חוק הזרמים של קירכוף לזרם I-Total שנכנס לצומת פחות הזרם I1. הזרם שנכנס לצומת 0.585 אמפר פחות I1 0.452 אמפר. ולכן I2 שווה ל-0.133 אמפר. המתח VA שווה למפל המתח שנגד 40 אום, כלומר הזרם שלו 0.452 אמפר כפול ההתנגדות 40 אום. ונקבל ש-VA שווה ל-18.08 וולט. בצורה דומה נמצא את VB,
זהו המתח הנגד של 80 אום, לכן זה שווה לזרם שזורם דרכו 0.133 כפול ההתנגדות שלו 80 אום. ולכן VB שווה ל-10.64 וולט. מתח VAB הדרוש לנו בשאלה שווה לפי הגדרה ל-VA פחות VB. לכן הוא שווה ל-18.08 וולט שזה VA פחות 10.64 וולט שזה VB, וייתן לנו ש-VAB שווה ל-7.44 וולט.